נתניהו הוא נסיך אחר, מכיוון שנתניהו לא היה בבית הגידול כמו הנסיכים האחרים. מצד אחד, מאבא שלו שהוא אינטלקטואל ואקדמאי, מצד שני הוא בא מארצות הברית, שהוא היה שם שגריר באום, ונתניהו הוא מדינאי, זאת אומרת הוא מבין שאת השינוי בהיסטוריה היהודית צריך לעשות דרך מדינאות. אתה מטה היסטוריה, אתה משנה היסטוריה דרך חרב, או דרך עת, או דרך מדינאות. והקטע הזה הוא משהו שהוא מאפיין את נתניהו, והוא שונה מהבגינים. כי הבגינים איתו היסטוריה, זאת אומרת, הביאו לעצמאות דרך חרב. נתניהו הוא הרבה יותר ז'בוטינסקאי מאשר בגיניסט. ב-23 ביוני 1948 דווח בעיתון דבר. אנשי אצ"ל פתחו באש על הצבא. אצ"ל הפקיר את החזית לשם מלחמה בצבא ההגנה. שימו לב, לא צבא הגנה לישראל, ולאחר מכן החליטו כל מיני גורמים בצבא לשים את אותו תותח שירה על אוניית האצ"ל, על האלטלנה, במכללה לפיקוד ומטה בגלילות בתל אביב, כדי להזכיר לכולם מי האויב. שלום. שלום, שלום. גיל סמסונוב, המחבר של הספר הבגינים. מה אתה אומר על הפתיחה? פתיחה טובה, רעה, מכיוון שזה משהו שהוא בנפשי הרבה מאוד שנים. יש כמה דברים, כמה נקודות שצריך להסיר אותם מההיסטוריה שלנו. אחת הדוגמאות הטובות ביותר לזה שנשאר כאן עדיין שלטון מסוים, זה שיש את התותח הסו קולד קדוש, בעיניי תותח הדמים, בפום של צהל, ויותר מזה, תראה את מי היו שרי הביטחון. שרי הביטחון וראשי הממשלה, זה בגין ושרון וארנס ושמיר ונתניהו וכן הלאה וכן הלאה, והם נכנסים לפום מדי פעם. ויש את תותח הדמים, מחכה להם שם בכניסה, אף אחד לא הוציא אותו, ואת זה אני מקווה שאני אצליח לעשות. באמת אני משרת בפום, ואני רואה את זה כל הזמן, כשאני מגיע, והדבר הזה הרבה יותר חזק והרבה יותר משמעותי ממה שחושבים, המרחב הפיזי, שיש שם את הוא ענק, כאילו, הוא בולט, יש שלט מאחוריו. אני רוצה, שקודם כל אתה תשלח לי תמונה של זה, כי אף אחד עד היום לא שלח לי תמונה של זה. עשיתי סלפי, עשיתי זה הרבה פעמים סלפי. אז אנא ממך שלח לי. דבר שני, תראה, יש שתי אפשרויות. אחת, להוציא אותו, ולשים אותו אולי בחוף תל אביב. 2, זה אולי לשים שם שלט, מלחמת אחים, לעולם לא, מנחם בגין. כן. לעבוד דווקא מהמקום השני. אבל זה אומר המון. האמת היא פתיחה מצוינת, אני חייב להגיד לך. אחד הדברים המעניינים זה שממש כולם מכירים את החוף הזה, זה החוף הכי מרכזי של תל אביב, חוף ירושלים, מלון דן, שרתון, כל האזור הזה. הייתה שם לאורך שנים את אוניית האלטלנה, היא הרי טובעה במקום שהוא די קרוב לחוף, היא בכוונה עלתה על סרטון למען האמת. ולכן כשהפגיזו אותה, היא נתקעה שם, והייתה שם כפסל סביבתי, כתזכורת למלחמת האחים שלו הייתה. אז זה הנקודה השנייה, זה מדהים. שאתה מעלה את זה, נקודה שנייה שהיא קטם בהיסטוריה, ואני ניסיתי בעזרה של כמה אנשים, לא נגיד את שמותיהם, כי זה לא הצליח, אבל כמה אנשים מרכזיים בישראל, ניסינו להגיע למצב של גיוס כספים וחיפוש האונייה. בן גוריון, שהוא ההיסטוריון הכי גדול שהיה, שאני זוכר חוץ מאשר צ'רצ'יל, שהוא היה היסטוריון מוצלח, בן גוריון הבין בגדולתו ההיסטורית, הוא הבין שאסור לו להשאיר את הדבר הזה על חוף תל אביב, והם הטביעו את האונייה, אבל הם לא הטביעו אותה סתם במקום. הכניסו אותה לתוך הים, הטביעו אותה, ומחקו את המקום, או שמרו רק לעצמם, את המקום שהיא טובעה. עד היום אף אחד לא הצליח להגיע למיקום, כי זה לא מסובך נורא היום לגייס כסף ולשלוט אותה, ואני ממש הייתי רוצה להגיע ליום, שנשלה אותה, ותהיה מול חוף תל אביב עם השלט, מלחמת אחים, לעולם לא. כי אותי מעניין את המסקנה וגדולתו של בגין, באמת, אנחנו מדברים על בגין הרבה בכל מיני זוויות, כל אחד גם אימץ אותו בשנים האחרונות, אז יש משהו אחד שבעיניי הוא רגע הכי אמיץ שלו, וזה דווקא אחרי שיורים עליו. יורים עליו על מנת להורגו, שלא יהיה אי הבנות. וכשהוא בא לחוף, הפולני שלא יודע לשחות, בא לחוף רטוב עם מי מלח, מה הוא אומר? אחרי שיורים עליו, להורגו. מלחמת אחים, לעולם לא. אין רגע יותר אמיץ מזה.
בוא נספר את הסיפור של אלטלנה, זה נראה למישהו מהדור שלי שיש לזקנים האלה, תסלח לי, או לאנשי האצ"ל, איזשהו פטיש עם איזושהי אונייה שהגיעה לארץ, והתחיל שם קרב יריות, והיא טובה, נו, אז כאילו, ובגין לא השיבש. כאילו, מה, עצרו איזושהי אונייה עם נשק, נקרא לזה לא חוקי, ויש כבר את צה"ל, למרות שבעיתון דבר עדיין קראו לזה צבא ההגנה, ולא צבא ההגנה לישראל, בכוונה... עד היום קוראים לזה צבא ההגנה לישראל. והסמל פה של הקצינים, אלה אותם מיוחסים שמגיעים לאליטה השלטת, זה סמל ההגנה בלי תוספות, פשוט סמל ההגנה. אז אני אגיד לך לגבי זה. קודם כל, זה קשור עם זה שעוד פעם בן גוריון בגדולתו, גדולתו זה גם קצת במרכאות, כי יש לו גדולה, אבל יש לו גם גדולה בזה שהוא כתב היסטוריה. והוא הבין מה שסבתי מלכה, שניהלה את בית אהרונסון הרבה שנים, ציטטה את אורי צבי גרינברג, כאילו, עתים מכורים לא ישנו את ההיסטוריה. עתים מכורים? עתים מכורים, עת שקנו אותו, שמכרו אותו. עת. כן, אבל מה זה המטאפורה? עתים מכורים, הם כתבו את ההיסטוריה של ישראל. זה אנשים שקיבלו משכורות, שעבדו בממסד, והם כתבו את ההיסטוריה. אתם פחות ממני, אבל אני קראתי היסטוריה, שהיא הייתה היסטוריה נטו של ההגנה, פלמח, בן גוריון, מפאי, נגד העלייה הראשונה, נגד נילי, נגד אצ"ל, נגד לח"י, נגד בגין. אוקיי, זה היה ההיסטוריה שקראנו. היום זה קצת שונה. באיזה מסגרות? בספר היסטוריה. אני ישבתי בבית ספר אזורי בפרדס חנה, הייתי יושב ראש מועצת התלמידים, ובא אלינו סגן שר החינוך אהרון ידלין, האבא, אוקיי? הוא בא, אגב, אני חייב להגיד, איש מקסים, מפאיניק חמוד, היה איש נורא נורא נחמד. למה? כי אני באתי אליו, עליתי עם הספר, ספר היסטוריה, והתחלתי להקריא מה הם כותבים על העלייה הראשונה. מה ספר ההיסטוריה? לא הם. ספר ההיסטוריה כותב על העלייה הראשונה, שלא נדע, ומה הם כותבים על אצ"ל ולח"י, שזה נורא והיום. עכשיו, אני יושב וקורא את זה. אגב, קודמי לתפקיד, יושב ראש מועצת התלמידים באזורי פרדס חנה, היה הרצי מקוב, אוקיי? זה אמר על הדור שלנו, שאנחנו מרדנו בממסד הזה, וגם ניצחנו ב-77. אבל אני חוזר איתך לאלטלנה, אלטלנה נכתבה בהיסטוריה כאילו היה פוטש של אצ"ל נגד השלטון. אף אחד לא יודע מה היה. זאת אומרת, אף אחד לא יודע מה היה אם אלטלנה לא הייתה מסוכלת. אז קודם כל יש את שלמה נקדימון, צריך לומר אותו כאן, חתן פרס ישראל, שהוא חקר את אלטלנה ברמות, הוא כתב ספרים, הוא כתב מאמרים, והוא באמת הביא לנו את האמת של מה שהיה אלטלנה, כי עקרונית אנחנו למדנו בהיסטוריה שאלטלנה זה היה פוטש של בגין נגד בן גוריון, נגד המדינה הלגיטימית. מה שלא אמרו לנו, ואני יכול להיכנס לתוך כל נבחי הפרשה, אבל בגדול לא יורים על יהודים. וכאן הייתה אונייה שלא ירתה חזרה, שבאו עולים חדשים שהגיעו לחוף בכפר ויטקין קודם כל, ויורים עליהם והורגים, ואחרי זה בחוף תל אביב, אני לא אכנס לכל הפרשה, בחוף תל אביב, האונייה עולה בכוונה על סרטון, חסרת ישע, עומדת על הסרטון, רוב הנשק כבר נלקח משם, רוב האנשים ירדו משם. למה לראות על אונייה? למה לראות על אונייה? ואני אגיד לך למה. כי אומר לי, אחד הניצולים, שבמקרה פגשתי אותו אחרי שכתבתי את הספר הזה, הוא אומר לי, אני הייתי ליד בגין, ילד בן 17. הוא איכשהו סחב עלה לאונייה. הוא אומר לי, אחרי הספר, הוא אומר לי, עמדתי ליד בגין, חיליק שפירא שמו. הוא אומר לי, עמדתי ליד בגין, כי הוא היה בגין. אבל הוא אומר, בשלב מסוים הבנתי שלא יורים על הירכתיים, יורים עליו, יורים עלינו. ולא ידעתי לזוז משם, לא יכולתי לזוז משם, אבל הבנתי שיורים עלינו. עכשיו תחשוב על זה, בגין נמצא שם, לא מאיים על אף אחד, כי אין שם כמעט חיילים, כי אין שם כמעט נשק, לא יורים, יורים עליו על מנת להורגו, ולדעתי באלטלנה המטרה מספר 1 הייתה להרוג את מנחם בגין. כשהם יורדים למים, אותו חיליק שפירא, וגם עוד כמה לוחמי אצ"ל, זורקים את בגין למים. בגין לא יודע לשחות. זורקים לו מים ועוזרים לו לשחות. וממשיכים לראות עליהם במים, וחיליק שפירא, הילד, הוא אומר, שמע, אנחנו מתחת האונייה, במקום
אין סיבה לראות על אנשים במים. יורים עלינו למים. מזל שהמציל האילם של תל אביב, שאני לא הכרתי אותו, חיליק שפירא הכיר אותו, הוא כנראה נורא ידוע, אוקיי? מגיע והם צועקים לו, בוא תעזור לנו, והוא לוקח את בגין מסביב לאונייה, כדי שהוא יוגן על ידי האונייה, יוצא ללב ים, שוחה לכיוון יפו, עם החסקה, זה לא שוחה, עם חסקה, לכיוון יפו, ויורד את תל אביב. הוא מציל את בגין. עכשיו, עזוב את כל הסיפור של אלטלן, תרצה ניכנס אליו. למה לראות, ומי שיורה, זה יצחק רבין, בפיקודו של יגאל אלון. בפקודה של יגאל אלון. הנה, פה, מוכנים על השולחן. וואלה. בן גוריון נותן הוראה ליגאל אלון. וואו, יפה, הכנת יפה. נכון, כי... מכינות. ואז בעצם בגין הוא מפקד, רבין הוא מפקד החוליה, שבמקרה נמצא שם, כי הוא מבקר את לאה רבין בתל אביב, בזמן ההפוגה, אז אומרים לו, תבוא, יש פה איזה אירוע. נכון. ויורים גם מהמלון ריץ, נכון? ושם יש חוליה של מין כזה מקלע. כן, כן. עכשיו, למה? אני שואל את עצמי, למה הם יורים? אחד זה למה הם יורים, ולי ברור למה הם יורים, כי בן גוריון, עוד פעם בגדולתו, אני עושה את זה קצת במרכאות, הוא מבין שבכל המדינות, המחתרת שמרדה, היא זאת שאחרי זה הופכת להיות השלטון. אין כמעט דוגמה לזה שיש מחתרת שנלחמת נגד אויב, נגד כובש, ואחרי זה היא לא זאת ששולטת במדינה. אבל גם הפלמ"ח מרדו. גם הפלמ"ח. מי הם מרדו? בבריטים, בזמן תקופת המרי. זאת אומרת, גם הם יכולים להגיד על עצמם שהם מרדו, בסוף הם כותבים את ההיסטוריה. הם אפילו לא אומרים שהם מרדו. הם אומרים שמה, קודם כל, בתקופת המרי, הפלמ"ח, ההגנה, אצ"ל לח"י, היה תקופה מדהימה, שיש לה חלק משמעותי לגשרים, בין הרכבות, פריצה לעתלית, בהכנת הרדאר. אבל הפלמ"ח במהותו, הוא לא תנועת מחתרת נגד הכיבוש, נגד הבריטים, אוקיי? הפלמ"ח כבודו במקומו מונח, בטח שאנחנו נמצאים כאן בירושלים, ויש לו חלק דמים גדול בפריצה לירושלים, בקרבות, אז אנחנו ניתן הרבה מאוד כבוד ללוחמי הפלמ"ח, ששינו בדמם במלחמת העצמאות, אבל בגדול הוא לא ארגון מחתרת נגד הכובש. היה לו 9 חודשים שתרמו המון לגירוש הבריטים, אבל אי אפשר להשוות, בסדר? אי אפשר להשוות, כי אצ"ל ולח"י הם מחתרות נגד הכובש, ובספר אני גם מוכיח, אולי לראשונה, שהבריטים זה מה שהם אומרים. אתה יודע מה, אל תשאל אותי, אל תשאל אותך, בוא נשאל את הבריטים. כן, זו הפתיחה של הספר. נכון, כי זה הגילוי ההיסטורי. תספר אותו. זאת אומרת, למה אתה צריכה להגיע שנת 2023, שבה הספר יצא, כדי שנגלה את ההיסטוריה שתמיד אנשי האצ"ל אמרו, בזכותנו הבריטים עזבו. איך אתה הוכחת שבאמת בזכות אבא שלך והחברים שלו הבריטים עזבו? אז אני אגלה לך, אני לא ידעתי. אני שמעתי מהדור של המרד, מאבא שלי, מהדור שלו, שמעתי את זה, זה מה שהם סיפרו. אבל הם לא יכולו לדעת את זה, לא הודלף להם. נכון, אבל מבחינתם ככה הם הרגישו. אבל רק הם הרגישו ככה, כי ספרי ההיסטוריה ודורות חונכו שיש מלחמת עצמאות אחת, המלחמה מול הערבים. בתחילת הספר, בכתיבה, אני לא ידעתי מזה, ויוני פלינט, שהוא חברי ועובד איתי, והוא נקלע לרעיון של לחדור לארכיונים הבריטים. לחדור? מה זה? פעולת מחתרת? סליחה, 80 שנה, אף אחד לא נכנס לשם. כל האקדמיה, אתה רוצה שאני אגיד את כל שמות האוניברסיטאות בישראל? לא, יש 6, נכון? נראה לי. בערך. והמכללות, אף אחד לא טרח להגיע ללונדון, ולהיכנס לארכיון, ולבדוק מה הבריטים אומרים, מה צ'רצ'יל אומר, ואנחנו עשינו את זה בעזרה של מכשיר מאוד מאוד מעניין, שזה הדיגיטל, שלא נסענו אפילו ללונדון, נכנסנו לארכיונים, ומה גילינו שם? שכל מה שלוחמי אצ"ל ולח"י אמרו, הם אומרים, צ'רצ'יל אומר. הנה, אז אני במקרה הציטוט מוכן כבר. במקרה הכינותי מראש. נכון, הנה עם הדגלונים שלי. אצ"ל הוא שגרם לאנגלים לעזוב את פלסטינה, הוא עשה לנו כל כך הרבה צרות, עד שנאלצנו להציב בפלסטינה 80,000 חיילים, כדי להתמודד עם המצב. הוצאות הצבא היו גבוהות מדי ופגעו בכלכלה, והן עלו בגלל האצ"ל. אני אגיד לך רגע מאיזה ארכיון זה, סליחה, זה ייקח לי אולי כמה שניות, אבל... מארכיון הבריטי, מבחינת הצופים שלנו. לא, ודאי, הערת שלהם 22, לא. סליחה, זה מפרפדי.
זה ככה של בן הכט. נכון. אז זה לא גילוי היסטורי שלך. לא, רגע. אתה רואה, מזל שפתחתי הערת שוליים. קודם כל, מה שבן הכט אומר, הוא חלק מעשרות ציטוטים שיש לנו כאן, מסרים וחברי פרלמנט, שאומרים, ומי שיקרא את הספר אז יכול לקרוא את זה, אני לא אכנס לכל ציטוט, אבל בגדול, צ'רצ'יל זועם על זה שהוא צריך להחזיק, במקום אחר הוא אומר 100,000, בקולו הוא אומר, 100,000 חיילים בריטים, תחשוב רגע, 100,000 חיילים בריטים נמצאים בארץ שיש בה כמה מאות אלפי אנשים. אנחנו מבזבזים בפלסטינה בקצב אדיר כסף שהושג בעמל רב, יש שם כוח של לפחות 100,000 אנשים שיכולים להיות בבית, לחזק את התעשייה האמריקנית שלנו. מה הם עושים שם? איזה תועלת צומחת לנו מכך? נאמר לנו שיש קומץ טרוריסטים מצד אחד ו100,000 חיילים בריטים מצד האחר. כמה זה עולה? ללא ספק 300 לישט לשנה לכל חייל בפלסטינה. וזה רק חלק קטן הוא הדגיש מההוצאות העקיפות העצומות של משרד המלחמה ושירותים אחרים. וזה באמת מהארכיון של דיונים בתוך הקבינט, לא קבינט, אני חושב שזה היה דיונים בתוך בית הנבחרים. אבל אני שואל אותך משהו יותר מקדמי. למה 80 שנה אף אחד לא נכנס לשם? זה לא נורא קשה להיכנס, יש מכשירים כאלה. באינטרנט, כן. יש מכשיר כזה שאפשר להיכנס, אפשר אגב היום גם באייפון להיכנס, או בסמסונג, שלא נפגע בחברות, אבל לא נכנסו. למה? כי אקדמיה, ספרי ההיסטוריה, החינוך אצלנו, הכל כולו היה מוטה למקום אחד פוליטי מאוד. אנחנו, יוני פלינט ואני, נכנסנו באמת, וזה לא היה מסובך. גיגלתם מה שנקרא. אבל זה, אני אומר לך, זה לא היה מסובך, זה היה מדהים לגלות, שבעצם הבריטים אומרים, היה כאן מחתרת של 5,000 לוחמים, מותר לומר פאקינג? 5,000 פאקינג מותר לומר, בעברית מותר. אוקיי, 5,000 פאקינג לוחמים, מול 100,000 חיילים בריטים, ומנצחים אותם? אני אגיד גם ועוזריהם. לא, אני לא צוחק. כן, כן. זאת אומרת, הייתה כאן עונת ציד, מותר להגיד סזון? כן. אז הייתה פה עונת ציד של ההגנה, והבריטים ועוזריהם ההגנה, והם באמת עזרו להם, אנחנו מכירים את זה מכל המסמכים הרשמיים, והם הודו בכך, בן גוריון הוביל את עונת הציד הזאת, כנגד אנשי האצ"ל, זאת אומרת, גם הבריטים וגם אחיהם היהודים, מבצעים מלחמת אחים ומלחמה רגילה, כנגד האצ"ל. ובכל זאת האצ"ל איכשהו מצליחים, בעזרת תימנים בעיקר. בספר מופיע כל הזמן, תימנים. מה הקטע של התימנים האלה? יש לי משהו עם תימנים. תראה, יש לנו עכשיו רמטכ"ל חצי תימני, אז מותר להוציא את זה החוצה. מי, הרצי או הבא? זמיר. לא, הבא. הרמטכ"ל הבא. תראה, יש משהו בהדרה שנעשתה, היא ההדרה שנעשתה לכל מי שלא היה הם. כלומר, עלייה ראשונה, שזה אשכנזים במקרה, נילי, העלייה התימנית שאף אחד לא מכיר שהייתה, שהעלייה ראשונה. פתח תקווה, זיכרון, חדרה, נחליאל, ירושלים, הייתה עלייה תימנית. למה בשום מקום לא נאמר? אחרי זה, במחתרת עצמה, מה שאני גיליתי, אני נכנסתי לספר הזה, אני גיליתי המון דברים. פתאום גיליתי שהרבה מאוד מזרחים אז זה לא מרוקאים, טוניסאים, זה סורים, לבנונים, מצרים, עיראקים. אנשים שעלו ברגל. תימנים. כן. כן, מה? כן, אתה אומר, נלך לפי אמצעי ההגעה. מה, כן, נכון? כן, נכון. וכמובן, פולנים, ארץ ישראלים, נניח כמו המשפחה שלי שהם ראשונים, או מירושלים, ספרדים תוארים, כאלה שדורות כאן בארץ, אבל הקטע הזה שאני מגלה גם דתיים, הרי אנחנו יודעים, מלחמת העצמאות ובכלל הקמת המדינה זה אשכנזים הפייניקים, נכון? זהו. זה מה שאנחנו למדנו בהיסטוריה. אבל לא, הם, קודם כל בדמם גם הוקמה המדינה, אבל לצידם היו תימנים, והיו סורים ולבנונים ומצרים ועיראקים, והיו אצ"ל והיו לח"י, והיו גם דתיים. זה לא מופיע בהיסטוריה שלנו. אחיו של הרב עובדיה, אחיו של הרב מרדכי אליהו, שניהם היו חברי מחתרות. אני חושב שגם היו דברים מסוימים שהרב עובדיה עשה באיזושהי דרך, כן. אבל היו הרבה מאוד דתיים שהשתתפו במרי. דתיים וגם חרדים שהסתירו את בגין, את שמיר, אחרים. זאת אומרת, בגין ושמיר התחבאו, וגם האחרים התחבאו בעיקר בשכונות תימנים או חרדים, כי שם
לא הייתה הסגרה. כי אנחנו רוצים ללכת למקור. יש כאן משהו שזה גם מגיע להיום. יש לנו גן, בעיניי, שני גנים מאוד מרכזיים בעם היהודי. גן התעלות, נתחיל מהטוב, בסדר? גן התעלות. אנחנו ראינו בשנה ורבע האחרונות התעלות ענקית, גם של דור מדהים, התעלות, גם גאונים, גם הייטק, וגם התעלות בקרב, אוקיי? וגם בכלל זה שאנחנו קמנו מאפר, מאפר ואפר. אז יש גן גדול של התעלות, אבל יש גם גן של פלגנות. יש לנו גן של פלגנות שהרס אותנו לפני 2000 שנה, ובשנים האלה, שנות ה-30 וה-40, הייתה שנאה כל כך קשה בין ימין לשמאל, בין שמאל לימין, אבל בעיקר שמאל לימין. אגב, זה היה הדדי, אבל היה שנאה כזאת שמגיעה להסגרה של יהודים לבריטים. הסגרה שזה אומר מלכות, זה אומר הוצאה להורג, ואחרי זה זה ממשיך להדרה של יהודים מפועלם בהקמת המדינה, וזה ממשיך עד היום. זהו, בימים בזמן הזה, היום מסגירים, אמנם לא באמת לידי האמריקאים, אבל בהוראת האמריקאים מסגירים כל מיני חבר'ה כאלה ואחרים. האמת היא, לצערי, כן, לצערי, ללא עוול בכפם. זאת אומרת, מילא הם היו עושים משהו, והיו מסגירים אותם, אבל מסגירים אותם אפילו שהם לא עשו כלום, או השתתפו באיזה הפגנה, איזה חסימת כביש, תיעוד, נגיד אריאל דנינו, הוא עיתונאי. מסגירים עיתונאי, אברהם שפירא, שביים את הסרט על השב"כ, השב"כ ידע של שמעון ריקלין, שאני מקווה מאוד שגם שמעון וגם אברהם יגיעו לפה, מעצר מנהלי על ידי השב"כ, כנראה בהוראת השב"כ, או במקרה של דנינו, אולי בהוראת האמריקאים, כדי להראות, הנה, יש פה בעצם טרור יהודי. ויש נגד שעד עכשיו עצור, נכון? פלדשטיין. כן. סליחה, רוזנפלד. פלדשטיין. לא, פלדשטיין שוחרר מעצר בית, שזה גם מעצר, זה גם מעצר. הוא נקרא, במיתוג זה הנגד. כאילו, אנשים יודעים לנגד. אבל אני רוצה רגע להביא לך עוד משהו. השנאה היא לא רק חד צדדית. תזכור שגם אצלנו יש גם שנאה. אני חושב שהשנאה משם היא הרבה יותר חמורה, והיא גם כוללת הרבה פעמים הסגרה או שיתוף פעולה עם גורמים בינלאומיים. גם יש להם כוח. אבל היו גם, אנחנו בדיוק עכשיו, יש יום השנה לרצח אמיל גרינצוויג, שהיה מפגין ימני שזרק רימון והרג מפגין של שלום עכשיו, אנחנו רוצים לזכור את זה. היה יצחק רבין שנרצח על ידי ימני, אני לא רואה בו כמישהו שאצלי במחנה, אבל הרג. זאת אומרת, יש גם, וגם בטרמינולוגיה, יש גם טרמינולוגיה ימנית, פשיסטית, קיצונית, הרסנית של שנאה, יש גם אותה שם. אנחנו מרגישים יותר את השנאה משמאל, כיוון שהיא א', יש לה ביטוי ביותר אמצעי תקשורת, אוקיי? וגם הימין בשלטון, אז גם אנחנו מרגישים את זה. אתה באמת משווה? זאת אומרת, אני רוצה לעשות השוואה. כי תראה, אני באמת ובתמים לא מבין למה בן גוריון רצה להרוג את בגין. זאת אומרת... למה אתה לא מבין? שנייה, נסביר. כי כמו שאתה כותב בספר האחרון, כולם אוהבים את בגין, בגין הוא כזה נחמד, הוא כזה גם רוצה להתחבב. בגין ביצע את ההכירה הכי מסיבית, ואת ההכרה בזכויות הפלסטינים, ובסוף הוא לא יכל כבר עם איני יכול עוד, פרש באמצע הקדנציה, והוא לא היה בנוי למלחמות מהסוג של בן גוריון, הוא לא היה בנוי לזה. אם הוא היה עכשיו ראש הממשלה, להפך, אם הוא היה ראש ממשלה אפילו שנה, שנתיים, בזמן שנות ה-50, היו מורידים אותו ואומרים, הוא לא בנוי לזה. ואז הוא היה מסיים את הקריירה הפוליטית שלו כנראה לתמיד. הוא הלוזר הנצחי, והנה עד שהוא ניצח, אז הוא טוב בכיכרות, הוא טוב בלשלב את ההמונים, אבל הוא לא... אתה יודע כמה דברים העלית בתוך השאלת תשובה שלך? זאת לא שאלה. אני רוצה רגע להתחיל דווקא בהתחלה שלך. אני אומר פה טיעון ש... אני אגיע. בגין, לפי דעתי, עדיף היה שהוא לא היה מנהיג של הימין. עדיף מישהו אחר, אני לא יודע מי, אבל... אז שנייה. לא. רגע, אני רוצה רגע להתחיל בהתחלה. יאללה. כולם אוהבים. יש נקודה שאני חושב שאנחנו צריכים, למי שרואה ושומע אותנו, אנחנו צריכים להגיד, גם הימין צריך לשים לב למילים שלו. גם הימין צריך לשים לב לא לעודד שנאה. אנחנו מקיימים כאן דיאלוג, אני אומר כאן דברים לא קלים, נכון? על מפא"י, על בן גוריון, אבל לשים לב לא לחצות את הגבולות גם הימין. נכון שהיום בשמאל הטרמינולוגיה היא רצחנית, הטרמינולוגיה כלפי נתניהו היא טרמינולוגיה של קוראים להתנקש בו,
בסדר? שזה חוצה כל גבול. אבל צריך גם תמיד לבדוק את עצמנו. אני בודק את עצמי תמיד. במלל שלי אני בודק שאני לא מסית ולא לא מביא לשנאה, ותמיד אומר, אוקיי, הם עשו כך וכך. גם מיכה גודמן, דוקטור מיכה גודמן, שהוא קרא את הספר, הוא אמר לי, אני ראיתי איך נכנסת לספר, וראיתי איך יצאת מהספר. מה זאת אומרת? נכנסתי עם המטען ההיסטורי שגדלתי עליו, אוקיי? כי אני זיכרון, נילי, אצל, לחי, אוקיי? נכנסתי, אבל יצאתי גם בזה שחייבים להתפייס, שחייבים, כן, לקחת את התותח הקדוש, ושיהיה עליו שלט מלחמת אחים לעולם לא. שנדע גם ללמוד מההיסטוריה, לבקש סליחה, אמיל גרינצוויג רבין, אבל גם שמישהו אחר גם ידע לבקש סליחה, וגם שנדע להודות ולשמר שיח נורמלי. כל זה הייתי חייב, אבל אתה שאלת על בגין. כן, אני רק פתאום אומר, אני חייב להגיד את זה, אנחנו תמיד בצד המוותר, המאחד, המאחה, האחדותי, עכשיו פתאום בגין ראש הממשלה, אז הוא מביא איתו את ויצמן ואת דיין, נכון. ואת כל החבר'ה, ואחר כך עושה ממשלת אחדות עם פרס, וכל החבר'ה המפאי של פעם, ולא באנו לשלוט, באנו לשרת, הכל כזה נחמד. אני גאה בזה. ואז אנחנו לא עלינו שלטון כבר כמעט 50 שנה. אני גאה בזה שבגין מוביל לתנועת המרי בשנות ה-40, אני גאה בזה שכל הזמן מונחת הצעה של ז'בוטינסקי לפניו, מול בן גוריון, לעשות איחוד, ובסופו של דבר בן גוריון אפילו הולך איתו ב-1935, אבל הממסד של ההסתדרות מונע את זה, ואני גאה בזה שבגין מצטרף לממשלת ליכוד לאומי ב-67, שמביאה לזה שאנחנו עכשיו נמצאים פה, ועכשיו אנחנו יושבים בזכות זה. בשטחים הכבושים. בשטחים הכבושים, שבגין מצטרף ללא תנאי, ובלי שהוא לוקח תפקיד, והוא דורש להביא את בן גוריון לממשלה ב-67, זה לא קורה בגלל מפאי, אבל הוא דורש להביא, ואני גאה בזה ששמיר ב-1984, אחרי כל הקרעים של לבנון, גורם לזה שיהיה ממשלת אחדות, ב-84 עד 90, עד התרגיל המסריח, ואני גאה בזה שנתניהו מנסה לרוב, שיהיה לו גם ימין בממשלה, וגם ברק, מופז, ניסה את ציפי לבני וכן הלאה. אני גאה בזה, כי אני חושב שבסופו של דבר, אנחנו צריכים להיות מאוחדים פה. אנחנו לא יכולים להיות קרועים. נכון, זה לא מגשים את כל המאוויים שלנו, אבל בעיניי, הדבר אחד לפני הכל, זה קיום ישראל, אחדות ישראל. זה שאנחנו ביחד, כי הקרע הזה בפנים, תראה לאן זה מביא אותנו. תראה, תסתכל מבחוץ על ישראל. אני נוסע בכבישים. נתניהו, כאילו ממש שלטים של קריאה להתנגשות בו. זה נסבל הדבר הזה? זה לא נסבל, אנחנו צריכים לבנות איזשהו גשר. הגשר לא צריך להיות בוויתור על כל הערכים שלנו, חס וחלילה. אבל צריך לבנות גשר עם מי שמוכן שיהיה גשר. אז בוא נחזור רגע באמת לשאלה לבגין. כן. אתה גאה בזה שהוא מוביל את המרד, אבל אתה רצית להגיד עוד כמה דברים עליו. כן, הקטע המפליא, יש משהו, יש לי יחס אישי גם לבגין, כיוון שגם הכרתי אותו גם אישית, אבל בעיקר הכרתי אותו דרך סבתא שלי. סבתא שישבה בבית, או בית אהרונסון, והיא דיברה עם בגין, עם אורי צבי גרינברג, עם אבא אחי מאיר, היא דיברה איתם וניהלה איתם דיאלוג כל חייה. והיא מאוד אהבה את עליזה בגין. אז יש לי משהו גם של אהבה לבגין, ויש צדק היסטורי, בזה שבגין, שבאמת רדפו אותו, אין מישהו שרדפו אותו כמו את בגין. אולי עכשיו נתניהו קצת מתחרה בו, אבל אין מי שרדפו אותו וגירשו אותו בסופו של דבר מהבית. בסופו של דבר עם הספירה של ההרוגים של לבנון, הוא הלך במצב כזה שזה נורא והיום, שזה שהיום המרכז שמאל ימצאו אותו, זה גורם לי קצת להנאה. שבסוף הם לוקחים אותו, והיום בגין הוא המנהיג האהוב ביותר בתולדות ישראל, הוא יותר מאשר בן גוריון, הוא הנזכר ביותר, האהוב ביותר, הנערץ ביותר והמצוטט ביותר, על ידי יאיר לפיד ועל ידי גנץ ועל ידי אחרים. אז יש משהו, צדק היסטורי לפני הכל, בסדר? צדק היסטורי שהאיש הזה שירו עליו על מנת להורגו, הוא היום המנהיג האהוב ביותר בהיסטוריה. תן לי קצת ההנאה הזאת. אותי מעניין המדיניות, לא האישיות. אוקיי, אישיות זה נחמד, לכתוב עליה ספרים, הנה ספר יפה וטוב, מומלץ בחום. אז עכשיו אני אגיע לפה, ופה כפי שאתה קראת, ולפי הסימניות הזה רואים שאתה ממש קראת, אני עושה חשבון עמוק.
אני עושה חשבון היסטורי עמוק עם הדור של בגין. בגין עצמו הוא מרתק, מכיוון שיש כמה בגינים. יש כמה בגינים. זה שהיום כל אחד מאיתנו לוקח את הבגין שלו, זה גם מרתק. אבל בגין של המרד הוא בגין הכי נחוש, הכי לוחמני, הכי קיצוני, בסדר? הכי מיליטנטי שאתה יכול לרצות. אוקיי? הוא מוביל מרד דמים. יש לו 10% מחייליו שנהרגים או נפצעים. אוקיי? כך שהוא הכי מיליטנטי שיש. בגין באופוזיציה, הוא בגין הכי מיליטנטי. בשנות ה-50 זה לא אותו בגין שאתה הכרת. בגין מאוד מיליטנטי, הוא אומר, ארץ ישראל השלמה, כשאנשים לא מבינים על מה הוא מדבר. ג'ורדן is Palestine. ג'ורדן is Palestine זה ויתור, זה ויתור. זה לא בגין. אני הייתי בג'ורדן is Palestine, הבגיניסטים זאת אומרת, לא אהבו את זה. לא, אבל המהלך הוא קצת ככה, הוא אומר, שתי גדות לירדן, זו שלנו זו גם כן, ומכיוון וגם ממלכת ירדן היא שלנו, אנחנו יכולים לוותר עליה לטובת הפלסטינים. זה נכון, אבל זה בגין של אחרי. בגין בשנות ה-50 וה-60, היחיד בישראל, עם החבורה שסביבו, שאומרים ארץ ישראל השלמה, ושהם נקברים, איתן ליבני ואחרים שהם נקברים, על הקבר שלהם, הסמל שמופיע, סמל האצ"ל, עם ירדן. בסדר? זה בגין המתון, זה בגין של יש שופטים בירושלים, זה אותו בגין. הוא בגין שנחשב בלי חירות ובלי מקי. בן גוריון אומר בלי חירות ובלי מקי. בסדר? זאת אומרת, זה הבגין. בגין שמפגין אחרי הסכמי השילומים, ודוב שילנסקי מביא חומרי נפץ לכנסת. אוקיי? זה הבגין העדין והאהוב והאדיב והשומר חוק. אוקיי? אני חייב להגיד משהו על השומר חוק, כי זה משהו שמערכת המשפט סוערת מאוד. בגין בעצם מגיע לארץ דרך היותו חייל בצבא אנדרס. צבא פולין, התמונה פה היא בעמוד של התמונות, העמוד השני, והדבר המעניין הוא שהוא אומר, אני לא יכול עכשיו להוביל איזשהו מרד, אני עדיין חייל. נכון. מה זה? לא יאומן ולא מובן. אני מבין את זה. או שהוא לוחם מחתרת, שפועל נגד החוק. לא, הוא מגיע כבית"רי. או שהוא נאמן לעמו, או שהוא נאמן לצבא פולין. הוא יכול להגיד, אוקיי, נשבעתי שבועת אמונים לצבא פולין, אני אבל קודם כל יהודי. נגמר. אתה נוגע... מה זה? קודם כל אתה נוגע בנקודה נהדרת. משתגע. כי זאת... זה הולך איתם לשופטים בירושלים. נכון. כי זאת הנקודה, בגין הוא פולני, הוא ז'בוטינסקאי, הוא ציוני, אבל תזכור שהוא בא מתנועת מיעוט נרדפת, והוא צריך את החוק איתו. הוא צריך, דווקא כמיעוט. הוא ייסד את החוק. הוא צריך שופטים, כי הרוב או הממסד רודף אותו. אבל הקטע של צבא אנדרס הוא נשגב מבינתי, הוא מדהים. שהוא מגיע לארץ שהוא חלם עליה, והוא אומר, אני לא אשתחרר מהזה עד שלא ייתנו לי שחרור רשמי. עד שלא מוציאים לו שחרור רשמי, הופכים את העולם. אומרים לו הצ'ק בדואר, המכתב מחכה בדואר. לא, אני רוצה לראות את זה. עכשיו הוא עוד לא במחתרת, הוא עוד לא אצ"ל, הוא לא מוכן להיות, הוא יכול להתגייס. ביום שמשחררים אותו, הוא הופך להיות מנהיג אצ"ל. עכשיו תחשוב על עוד משהו. איך לוקחים יהודי פולני שלא יודע לראות, שלא יודע לשחות? הוא חייל או לא חייל? מה הולך? הוא חייל של צבא אנדרס. צבא אנדרס, בואו נשים אותו במקום. זה פולנים שהוגלו והופכים אותם להיות צבא. בוא נאמר שאני לא חושב שהוא ירה הרבה. בסדר? אוקיי. אז תחשוב עליו, הוא לא מכיר שבילים בארץ. הוא מגיע לארץ, הוא לא יודע כלום, הוא לא יודע איפה הרחובות, איפה הערים, הוא יודע מה התיאוריה. כלום. והבית"רים שעלו מפולין, יחד עם לוחמי אצ"ל שפה, שומעים עליו כל כך, שמכתירים אותו להיות מנהיג תנועת מחתרת. עוד פעם אני חוזר, בן אדם שלא ירה, שלא נלחם, שלא מכיר את רחובות תל אביב, בטח לא ירושלים, כי הוא מגיע לאזור השפלה. לא מכיר שום דבר, אין לו שום מנטליות של ארץ ישראלי. אני מכיר את אבא שלי. אבא שלי הוא לוחם, כאילו צבר, כמו האחרים, כמו איתן ליבני, כמו אחרים. כמו יגאל אלון כזה. כן, שהם לוחמים, גדלו בארץ, טבעי, כמו בן ארץ טבעי, הוא לא, מגיל 8, כן, הוא לוחם עם נשק, הוא מדריך את האח שלו על נשק בחצר בזיכרון, זאת אומרת,
אלה היו טבעיים שיקחו את ההנהגה. למה לא האיתן ליבנים, למה הם לא לוקחים את ההנהגה? שמואל תמיר, אחרים שהם צברים, חזקים, נחושים, פייטרים, מנוסים. אני חושב גם פוליטית הם היו פייטרים. זאת אומרת, שמואל תמיר זה הגיבור של הספר כחש, מי שלא מכיר, עזבו רגע את הקריירה שלו אחר כך חבר כנסת, כמוביל תנועה. כן. מה זה? אם בן אדם כזה היה ראש ממשלה, אני אומר, וואו, הוא היה בא לשלוט. אז אליה מרידור ויעקב מרידור וחיים לנדאו ואחרים, הם נותנים לבגין את ההנהגה, שזה דבר נהדר ונפלא. מה זה אומר? זה אומר שהם הבינו את גדולתו. הם הבינו את העומק שלנו הצברים, אתה קצת חריג, אבל לנו הצברים אין עומק. בסדר? לי, למרות שכתבתי 2 ספרים ואני עשיתי דוקטורט, אין לי עומק שיש ליהודים שבאו מאירופה, שהיה להם עומק, או יהדות ספרד, שהיה להם עומק באמת של, אני משפחה חקלאית, אז אצלנו זה שאלה אם זה מתחה אחת, אם זה חריש על פני האדמה, או אם המחרשה 0.5 מטר, 2 מטר באדמה. בגין זה 2 מטר באדמה. זה אידיאולוגיה מאוד עמוקה, וכנראה רק בעזרת אידיאולוגיה כזאת עמוקה, הוא מסוגל להוביל מרד דמים שהוא לא יכול ללכת ברחובות, שהלוחמים שלו בארצו לא יכולים ללכת ברחובות, ששרה לבני, שאימא של ציפי לבני ולוחמת גדולה, והיא עליה גם ההמנון של אצ"ל, ניפגש אחרי המלחמה וכן הלאה, שרה הקטנה. הם הולכים אחריו, ויש כאן משהו מופלא באמונה בו, אבל זה כי יש לו עומק אידיאולוגי עמוק שאנחנו כמעט ולא מכירים בארץ, לא מכירים כמעט, עומק אידיאולוגי. סתם אני בוחר ספר מהספרייה, בסדר, במקרה הזה זה המיתוס של סיזיפוס, של אלבר קאמי. מה שמעניין אותי זה אותת הספרים. המחנך, האיש הדגול של תנועת העבודה, ברל כצנלסון, הקים 2 מוסדות שהם מוסדות מפוארים עד היום. הוצאת עם עובד והעיתון דבר. והעיתון דבר פתחנו בו, התחלתי להקריא, ירו על צבא ההגנה. זאת אומרת, הבחירה של המילים פה, מי שלא מבין בעיתונות, זה בכותרת, זה כל כך חשוב, וזה לא שהם לא יכולו לכתוב ראשי תיבות צה"ל. ניגש אלדד, אחרי הניצחון של בגין בבחירות, אמר, תן לי הוצאת ספרים. בוא, לא היה עוד חוק חובת מכרזים. תדאג שתהיה הוצאת ספרים שלנו, של המחנה, סוף סוף יש לנו את השלטון, אפשר קצת ליהנות מהשלטון, להביא קצת כסף. בגין אמר, לא צריך. אדם עם כל כך הרבה עומק, ואני משתגע, לא הבין שצריך הוצאת ספרים, לא הבין שצריך עיתון. אחר כך גם הממשיך שלו, נתניהו, גם הרג את תנועת הנוער בית"ר. אפשר להשתגע. בגין אנשים א', לא בגין ב'. רגע, אבל גם בגין ב', וגם נתניהו א' ונתניהו ב', די, אי אפשר כל כך להבין וכל כך להיות עמוקים ולא להבין שתנועת נוער זה משהו שבונה קאדרים של קבוצות שאחר כך יהיו חברים ואחר כך עשו שותפי פעולה עסקיים ואחר כך יובילו פרויקטים של החברה האזרחית. איך אתה... אני אתן לך את התשובה. נתניהו פשוט הורג את בית"ר, את תנועת הנוער, אין לנו תנועת נוער בית"ר. קודם כל, בשביל ההיסטוריה, לא נתניהו הורג את בית"ר, אלא בשנות האופוזיציה של בגין, לא היה משאבים להעניק לבית"ר, בית"ר הייתה תנועה דלה כל השנים. נכון. אוקיי? כל השנים, וגם בגין, בניגוד לז'בוטינסקי, אם אתה רוצה כבר לעשות את ההבדל, ז'בוטינסקי מחזיק תנועות שונות ומגוונות, עמוקות ואינטלקטואליות. כאילו צדדים בנפש. זה התנועות. ממש, ז'בוטינסקי מקים את, לא, קודם כל, ז'בוטינסקי מקים את ההגנה. בואו נזכור, נכון, בירושלים. הגדודים העבריים. כאן. הוא מקים את קודם כל מקים את ההגנה העצמית באודסה, ארגון ראשון צבאי של יהודים בגולה, מקים את הגדודים העבריים כאן, מלחמת העולם הראשונה, מקים את ההגנה בירושלים. פה בירושלים מקים את ההגנה, יש עיתונאי, שנדמה לי הזכרת את שמו שלו, אראל סגל, שסבא רבא שלו, נהרג ליד ז'בוטינסקי בהגנה של ירושלים ליד ז'בוטינסקי. אוקיי, ז'בוטינסקי מקים את ההגנה. זה שלא יהיה הבנות, זה לא כתוב בשום מקום, אף אחד לא יעלה את זה. מי שנובר בספר ההגנה, מגלה את זה. אבל בקטנטנה. כתבו את זה? כן, אבל... הערת שוליים בשם קוד. ז'בוטינסקי מקים את ההגנה בירושלים, הוא מקים את אצ"ל, אבל הוא מקים גם את בית"ר. בית"ר היא תנועה מדהימה באירופה, שאם לא הייתה השואה, היה כאן עשרות אלפי בית"רים, תחשוב רגע על עשרות אלפי בגינים ושמירים, שנמצאים כאן במלחמת השחרור, אנחנו נמצאים באמת בירדן.
אנחנו באמת בארץ ישראל השלמה. אבל התנועה הזאת היא מאוד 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 ענייה בשנות האופוזיציה, ובן גוריון, עוד פעם צריך לזכור, בן גוריון יש לו חלק ענק בהיסטוריה של ישראל ובהקמת המדינה. אני לא לוקח את זה ממנו בכלל, כולל זה שהוא מלחמת השחרור היה הכי תקיף והכי דורסני כלפי הערבים. בסדר? שלא יהיה כאן אי הבנות. אבל הוא במקביל דורס גם את האופוזיציה, הוא לא משאיר להם שקל, הוא משאיר אותם תנועה דלה. תחשוב רגע שבגין של הפאזה הזאת, ואם נרצה נמשיך לבגין של הפאזה השנייה, בגין בשנות האופוזיציה הוא מודר, הוא האיש שיושב ליד דוקטור בדר, אי אפשר אפילו לקרוא בשמו. כסף, הכסף שהולך למשכורות של חברי הכנסת, מועבר מהם למשפחות של הפצועים וההרוגים של אצ"ל ולח"י. עד כדי כך אין להם שקל. הם בוחרים להעביר אותו מרצונם. כן, כן, ברור, אבל אין להם משאבים לתת למשפחות של פצועים, לפצוע. אין להם... שנייה רגע, פה חייבים להגיד, בעצם אותם אלה שנפצעו בהגנה על המולדת, במרד נגד הבריטים, או אפילו נלחמו בגדודים של האצ"ל בירושלים, לא הוכרו כחללי צה"ל. נכון, אני כותב על זה הרבה. יש שני תאומים, נכון? לא תאומים, שני אחים. ויגיסר, כן. שאחד נהרג בגלל שהוא נלחם בצה"ל, ואחד נהרג בפעולה של האצ"ל, אבל שוב, פעולה של האצ"ל בתוך שיתוף פעולה הדוק של הגנת ירושלים. והאבא והאמא מקבלים מכתב על אחד ולא על השני. זאת אומרת, השני בכלל לא חלל צה"ל. לא, כלום. וביד לבנים, אחד נכתב, אחד לא. בספר יזכור של משרד הביטחון, אחד נכתב, אחד לא. כמובן לא עד היום. התיקון הזה נעשה, לא, אבל אני חושב שמה שאולי ייחד את השיחה הזאת, ממאות שיחות שנמצאות ברשת, או את הספר הזה מזה, אתה איש פרסום, אתה מבין מדיה, אתה מבין קופירייטינג, אתה מבין את עוצמת הבורות והחוסר שהיה למנהיגי הימין. אתה מבין את זה, אני חושב, עד העצמות שלך. כן, אבל תראה, ז'בוטינסקי באירופה, עשה קמפיין ענק של אם לא תחסלו את הגולה, הגולה תחסל אתכם. הוא גייס עשרות אלפים, לא מאות אלפי אוהדים של תנועת ז'בוטינסקי. הוא הגיע לעשרות אחוזים גם בבחירות בהסתדרות הציונית. זאת אומרת, הוא כן עשה קמפיין גדול שם. בגין פה עשה קמפיין מהמרד. הוא הביא אנשים להילחם עד טיפת דמם האחרונה, באומץ אדיר, הוא הביא אותם להילחם. אחרי שהמדינה לא סדה, ואחרי שהיה פנקס אדום, נגיד שנות ה-80. שנות ה-80, רגע, לא, בגין 2. רגע, אני אומר, בגין 1 המרד. בגין 2 זה שנות האופוזיציה, אוקיי? ארץ ישראל השלמה וכן הלאה. זה כמעט אותו בגין, זה בגין שהחשיבו אותו כפשיסט, לוחמני. בגין של השלטון זה בגין אחר. מה שרואה מכאן רואה משם? אני חושב שזה עוד. זה גם... אני חושב שגם עייפות החומר. תחשוב רגע שבגין משנות ה-40 עד שנות ה-70, עובר, כמה זה? 30 ומשהו שנים, שהוא נרדף, והוא נלחם, והוא נרדף, ובאמת, בלי שקל על ההנשמה, מול כל המסדים, כיוון שאני קצת יותר מבוגר ממך, אז אני רואה אותו, איך הוא מופיע, מה אמצעי התקשורת שלו? זה הכיכר באולגה, הכיכר באלנבי, אני ראיתי אותו שם. שהוא מופיע בפני עשרות אלפי אנשים שבאים לראות אותו. כשהוא מגיע לשלטון, הוא מגיע. וכאן אנחנו לחלק העצוב. שלטון? חלק עצוב. הוא מגיע לשלטון, הוא לא זה שעושה את הקמפיין ב-77. אלא ויצמן. ויצמן. הוא עם התקף לב בבית חולים איכילוב. אוקיי? הוא חוטף מכה קשה עם ההתקף הלב. כשהוא נכנס לשלטון, הוא מבין שהוא לבד. כי גם הקואליציה שלו, הוא צריך את דש, אנחנו אומרים, בגין ניצח ב-77, זה לא נכון. בגין ניצח בעזרת קואליציה עם דש. דש זה בעצם שינוי זה לפיד. כן, מרכז. זה מפלגת המרכז הראשונה, הראשונים שהמציאו את הקונספט. כן, אבל הם מפאיניקים שעברו להיות מרכז, והוא לוקח אותם לתוך הממשלה. ויש לו את וייסמן, ויש לו את שרון, ויש לו שותפים שבאו מתוך תנועת העבודה שכבר סטו משם. אז משקול הוא מוצא את עצמו בלי לוחמי אצ"ל. הוא בא בממשלתו, אין לו לוחמי אצ"ל. ואז הוא מצרף, כאילו יש לו מסתדרות עובדים לאומית, את שוסטק, ואחרי לנדאו, את יעקב מרידור, הוא מצרף בשוליים את זה ואת ההוא, אבל אין לו שרים, נכון? לידו. אין לו. יש לו את שוסטק מסתדרות עובדים לאומית, שבסוף, אחרי ריבים שהיו, שלא ניכנס,
נכנסתי לזה טיפה בספר, אבל אז הם כבר ביחד, ואחרי זה יעקב מרידור, חיים לנדאו, אבל זה נורא מעט, הוא מיעוט בממשלתו. מי שמוליך אותו לניצחון, בואו, צריך להגיד את האמת, בסדר? מי שמוליך אותו לניצחון זה ויצמן. הוא בתוך חבורה שכבר יש בה הרבה מאוד, הוא עם הליברלים, הוא עם דוד לוי וכן הלאה, זה לא אותה חבורה שהייתה לפני זה. וכשהוא מגיע לשלטון, הוא עומד מול אליטה, אנחנו מכירים אותה, לא? הוא עומד מול אליטה, הוא עומד מול ספרי ההיסטוריה, מול הפקידות, והוא לא עושה את המעשה שציפו ממנו, שהיום בדיעבד... לפטר. להחליף את הפקידות. להחליף, לא צריך לפטר, צריך להחליף. צריך להחליף את כל מנכ"לי משרדים. אשכרה לשלוט במינויים. כן, אצלו במשרד, הוא לא מחליף אנשים. הוא מצרף כמה, אבל הוא לא מחליף, הוא מביא כמה בבנים של לוחמים. את דן מרידור, את רזיאל, את רזיאל, את אריה נאור. הבן של אסתר נאור, שדוד שלו היה דוד רזיאל. כן. הוא מביא אותם ללשכה, שיהיה לו משהו שם, אבל בגדול הוא לא מפטר את פתיר, שהוא הדובר, הוא לא מפטר. מנכ"לים של משרדי ממשלה, הוא לא מפטר. הוא מאוד... שגרירים, הכל. כלום. הוא ז'בוטינסקאי לטוב. אבל מה זה לטוב? ז'בוטינסקי היה מפטר. ז'בוטינסקי היה מפטר. יש שני חלקים של הרוויזיוניזם, זה הדר ותגר. הוא בוחר בהדר. הוא רוצה להיות ממלכתי. מה, לטראמפ אין הדר? שנייה. לא. אין הדר? לא. יש לו תגר. מה זה הדר הזה שכל הזמן אתם מדברים עליו? יש משהו. מה זה לוותר, להיכנע, להושיט את הגרון? לא, להיות ממלכתי. מה זה אומר? לא, ההדר זה להיות ממלכתי. אבל אין ממלכה, אין ממלכה. נאמן לממלכה. אבל מפאי זה ממלכה. מפאי? אתה נאמן למפאי. קודם כל, גם מפאי היו לצדדים ממלכתיים. צריך לזכור את זה גם. מי המציא את המפלגה הממלכתית? בן גוריון. הוא הראשון, לפני גנץ, הוא קרא למפלגה שלו הרשימה הממלכתית. הוא פרס ודיין. נכון. זה הזיה? נכון, נכון. אבל יש משהו תזכור שז'בוטינסקי היה אודסה, אבל הוא היה מאוד ציוני אקטיביסט. למרות שאודסה היא עיר אינטלקטואלית. והוא עצמו היה משורר וסופר וכן, אבל הוא היה מאוד... בגין הוא מיוחד בזה שהוא מגיע ב-77, הוא מקבל ממסד, והוא מקבל את הממסד, והוא מיעוט, אבל תראה מה קורה אחרי זה. אחרי זה הוא נותן, דקה אחרי שהוא מגיע לשלטון, הוא נותן לשר החוץ שלו ושר הביטחון, שזה ויצמן ודיין, הוא מביא דיין שירה עליו באלטלנה בכפר ויתקין, הוא מביא אותו לממשלה, והם מובילים את הסכם השלום עם מצרים. בסדר, אנחנו ניתן את הקרדיט לבגין על הסכמי השלום עם מצרים, אבל מי שעושה את זה, ומי היועץ המשפטי שלו? אהרון ברק. לא... נכון, אז זה ברק של התחלת הדרך. כי אני לא, אם אתה זוכר נכון, קרטר אמר שבלי ברק לא היה הסכם. כי הוא צריך למצוא כל מיני... נכון, אבל זה בגין עם דיין ועם ויצמן. בוא נגיד את האמת פה, בלי ויצמן ודיין אין הסכם שם. בסדר, קרטר נשים אותו בצד. בסדר. אז אני אומר חבל מאוד שהם באו. אוקיי, רגע, אבל זה אחד. מצד שני, אחרי זה, שרון מגיע ומחליף את ויצמן. ושרון לוקח את בגין ללבנון. בגין בשלטונו, בואו, אנחנו צריכים להגיד את האמת, בגין בשלטונו בא לא אותו בגין, והוא בעצם עושה אאוטסורסינג. הוא עושה אאוטסורסינג. ניהול, הוא מנהל כזה בצורה מאוד מבוזרת. מי שמנהל אותו, כיוון שבגין כל כך גדול היום בהיסטוריה, מותר אז גם לבקר אותו. זה ויצמן ודיין בהסכם השלום עם מצרים, לטוב ולרע, ושרון בלבנון, לרע. כי שרון מה שעשה בלבנון זה נושא בפני עצמו, שבמקרה הייתי עד, כי הייתי במילואים וראיתי את האמת שבגין לא ידע עליה. אוקיי, אבל נשים את זה רגע בצד. ואחרי זה במלחמה, הוא לא עומד במלחמה הזאת. הוא לא עומד בזה שסופרים לו מתים מול הבית. אז בגין מבחינתי, הוא בגין של המרד, והוא בגין של האופוזיציה. בגין של השלטון הוא משהו אחר, אבל הוא בגין ממלכתי, אבל הוא לא בגין שולט. ואז כשבגין בעצם פורש... אתה רואה כמה אני סלחני? כאילו כמה אני מנסה... אני יכול... לא, אתה יכול. לא, אני יכול להיות, בוא נגיד, גם מראיין עם שאלות קשות. נכון. עד גבול מסוים. שאלתי כבר מספר פעמים, למה? זאת אומרת, יש פאזה ראשונה, פאזה שנייה, אפשר לבקר, פאזה ראשונה, אפשר כמעט רק להעריך ולהריץ.
בסדר, שיפו את החומר, אני עוד לא הגעתי לגיל ש... חכה. כן, אני בטוח... אני יכול לספר לך. אני בטוח שזה יגיע, ואולי באמת אנחנו צריכים שלטון של יותר אנשים צעירים מאשר אנשים מזה. אני לא בטוח. יכול להיות? לא יודע. דווקא אני מאוד מעריך מבוגרים, אבל יש שם מבוגרים שנשאר להם כוח במותניים להילחם את כל המלחמות ולדפוק על השולחן. אבל כשבגין יורד, אותה חבורה נאמנה של המשפחה הלוחמת לא מוכנה שמישהו מחוץ למשפחה יבוא וישלוט במפלגה, וממנים את שמיר, שאומנם הוא משפחה חורגת מהלח"י, אבל הוא עדיין חלק בית"רי. כן. כן. אז קודם כל, אני רציתי בספר לא לכתוב על בגין, רציתי לכתוב על הבגינים. כי רק הסברתי לבן שלי שהוא מעריץ שלך, בהזדמנות זאת, אורי. תזכיר את שמו, הוא אחד השדכנים. אורי סמסונוב, הוא אחד השדכנים, שדכנית שנייה. ונורית זאבי, שאנחנו חייבים להזכיר אותה. אז הבן שלי שאל אותי קצת לגבי זה. הסברתי לו על ההבדל בין בגין לבין הבגינים. וסיפרתי לו קצת על הבגינים, על הדור הזה. אני באתי לכתוב על הבגינים, לא על בגין. בגין כתב על עצמו, בגין כבר ייזכר בהיסטוריה, לא אני האיש שישמור את זיכרונו של בגין בהיסטוריה. אני רציתי את הדור הזה. יש שם דור שלא נכתב עליו, שהוא דור מדהים, שהוא דור, אגב, הוא דור של בגין א', הוא דור של אנשים ז'בוטינסקאים, לפידים בוערים של ציונות, של ארץ ישראל השלמה, שלעולם לא ויתרו, שגם בהסכמי קמפ דיוויד, הם לא מסכימים עם בגין, הם מצביעים מה שהוא רוצה, אבל הם לא מסכימים איתו. הם נגד הסכמי השלום עם מצרים, אוקיי? הם מאוד ימניים, ארץ ישראל השלמה, על הקברים שלהם יש את סמל ארץ ישראל השלמה, הם נלחמים עד מוות מול כל מי שאתה רואה בעיניים בשנות ה-40, כולל השכנים שלהם, והם מאוד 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 אידיאולוגיים. הם לא צריכים לעשות את הפשרה ב-77, הם לא בשלטון. הם תומכים בבגין, אבל הם באידיאולוגיה שלהם, אוקיי? ואחרי זה, כשבגין הולך לביתו, ואני הייתי בהלוויה המאוד מרגשת של בגין, שבאמת באים שם כל עם ישראל, כל מה שאתה מדבר על, כאילו על ארץ ישראל של עם ישראל, אתה רואה שם, כל העדות, כל הדתות, כל הזה, לא הדתות, כל הגווני דת, והם נמצאים שם, ובשבילם הם מאבדים בשר מבשרם. ואז הם צריכים לבחור מנהיג חדש אחרי בגין. וללא כל היסוס, הם הולכים על שמיר, כי שמיר, עם כל זה שהיה בלח"י, כבר לח"י ואצ"ל אין הבדל אצלם. כבר אפילו הוותיקים עצמם, אבא שלי מלח"י, הוותיקים ביניהם, הם אצ"ל ולח"י אותו דבר. זה נקרא משפחה לוחמת. ושמיר הוא בית"רי. הם מרגישים על שמיר שהוא שלהם. אולי אפילו יותר מבגין, אמוציונלית בגין, רציונלית שמיר, כי שמיר הוא ארץ ישראל השלמה, בלי שום היסוסים, בלי שום כלום, ואם הוא צריך לעשות סטיות, הוא לא שוכח את הדרך, אוקיי? שום פשרה, כלום. למרות שהוא הלך גם לוועידת מדריד. ולמרות שהוא גם הרים אליך טלפון, כשאתה קידמת איזשהו קמפיין בשנות ה-90, לגבי ג'ורדן איז פלסטיין, הוא אמר לך, נו, בוא, נא להרגיע. לא, זה היה לו תנועות כאלה. עזוב את זה, כי יש לו את חוסיין כאן, לידינו, זה ממש פה. יש לו את חוסיין, וחוסיין נורא פוחד שיהיה לו מרד פלסטיני שם. נו, שיפחד. כן, אבל יש כאילו שלום יש שלום דה פקטו אז. נכון. אבל אז הדור הזה, הבגינים, שספרתי בדיוק לבן שלי כשהיינו באים לישיבות מרכז, אז באים לישיבות מרכז השעה 5 נניח, בסדר? כדוגמה. יש 1,000-2,000 חברי מרכז, כסופים, או קרחים, מתיישבים בשורות הראשונות. הם באים שעה לפני. יושבים שם כל הישיבה ומגינים על שמיר. אוקיי? הם יושבים שם כדי להגן על כוחות חדשים שבאים ורוצים לכבוש את התנועה. הם שומרים עד טיפת דמם האחרונה, הם מגיעים לגיל 85, 90, 95, הם שומרים על הגחלת ולא רוצים שאף אחד ייקח להם את השלטון עם שמיר מול לוי ושרון, ואחרי זה עם נתניהו... הם מכתירים את נתניהו, ומה שזה אולי הדבר שהכי התחדש לי מהספר. זאת אומרת שאותה חבורה של זה שלנו, מכתירים את נתניהו כבן של. אני רגע אקריא
שמות של הדמויות שנלחמו במחתרת, ואז אנחנו נכיר באמת את הפוליטיקאים. איפה הנסיכים? אין לך כאן את הנסיכים? אז אני חייב לשלוח לך אותו. איי, כן. כי זה היה מתאים באמת יש לנו את בן ציון נתניהו, ריי ריבלין, אליהו מרידור, איתן ושרה לבני, ישראל אלדד, שהוא לא הלך לליכוד. נכון. ארי אלדד לא. נכון. נזכור לו. נכון. ותמשיך. מרדכי אולמרט, חיים לנדאו, עזריאל לבנת, מיקי מנדלבליט שלנו? כן. וואי. זה אבא שלו, האיש מקסים. ודבורה נחושתן, שזה הבנה, מפקד חיל האוויר. כן, בטח יכול להמשיך עוד הרבה שמות. מרטין לוקר וצילה עמידרור. גם עמידרור לא הלכו לליכוד, הלכו... כן, עמידרור לא הלכו לפוליטיקה. הלכו לצבא. כן, אבל השמות האלה, שזה הספר הראשון שלי, הנסיכים, שמשם התחלתי בכלל. יש משהו אני שייך אליהם. אתה גם נסיך. אני לא נסיך. לא, פשוט לא הלכת לפוליטיקה. באתי עם ז'קט, אבל אני לא נסיך. אתה יכול להיות נסיך. יכולתי. אני גם עליתי בפוליטיקה ונבחרתי לכנסת ב-1992. בנסיבות מסוימות הוציאו אותי משם, לא ניכנס. זה עסקנות ופוליטיקה וכאלה. ניצלתי. הילדים שלי מאוד עזוב את זה. עזוב את זה. כן, שהוא עשה לי גם שם עזוב את זה. היה שם עוד עזוב את זה, אבל... את זה נשמור לאוף דרך. כן. אז מה שקרה, אנחנו גדלים, כשאנחנו באים, זה אומר גם לבנת ולבני ודן מרידור וכן הלאה, השמות האלה שאמרת, אוקיי? אנחנו גדלים בשנות ה-70, ואנחנו קוראים בספרי ההיסטוריה שההורים שלנו היו פשיסטים, שהפריעו למלחמה על עצמאות ישראל. אנחנו קוראים דברים איומים על ההורים שלנו, ואנחנו, ועוד פעם, כל השמות שאמרת כאן, באים לעזור להורים בכלל. רוני מילו ודן מרידור וציפי לבני, הם לא באים בשביל השלטון, בשביל עצמם. הם באים בשביל לעזור להורים, לשנות את ההיסטוריה, לעזור להם להיבחר. הם באים ומחלקים, רובי ריבלין מחלק פתקים כאן בירושלים עם חטא, של חירות. הם לא באים לשלטון. הם באים לחפש סתונות ומוצאים במלוכה. הם תוך כדי השנים, כשהם נכנסים, הם נאלצים, רגע, אני יודע שהחיוך שלך הוא ציני. אני אומר גם אני, הם באים לחפש סתונות ומוצאים עבדות של מפאי. הם שירתו את מפאי, אני משתגע. לא, הם לא שירתו את מפאי, רגע. הם מביאים שינוי שלטון, מי שמביא שינוי שלטון זה הדור הצעיר ועדות המזרח. הם מביאים שינוי שלטון, אבל הם מביאים את ההורים לצדק היסטורי של מי ששחרר את הארץ, גם מגיע לשלטון. עזוב רגע אידיאולוגיה. בואו נלך רגע למקום של התגמול להורים. הם באים לעזור להם. זה מדהים, לא? תחשוב רגע על כל השמות האלה, שהם באים לעזור להורים. כל הכבוד להם, כל הכבוד, באמת. רגע. אנשים טובים. ואז, כשהם באים, פתאום נוצרת סכנה מבפנים, של מחנה שרון, מחנה לוי, ואז הם באים לעזור בתוך הליכוד, ואז בגין, ואחרי במיוחד שמיר, מקפיץ אותם למעלה כי הם מסוגלים, כי הם מנהיגי סטודנטים, כי הם מסוגלים, הם דור מאוד תקשורתי, הוא יודע לדבר בתקשורת, הוא יודע להופיע גם בתקשורת, גם על במות, והוא יודע פוליטיקה, אז כל החבורה הזאת שאתה מדבר עליה, הופכים להיות מתוראים לסגנים, לסרנים, לסגני אלופים, כי שמיר צריך אותם בשנות ה-90. אבל זה דווקא בנים של, זה הקטע מעניין, זאת אומרת, כמעט ואין מנהיגים שהם לא מהמשפחה במובן הביולוגי של המילה. נכון. זאת אומרת, אין פעילים פוליטיים, אתה יודע, אנשים שבאו משום מקום, שהתחילו להיות בביתר, ופתאום אמרו, וואלה, הוא בן אדם, הוא הוביל איזשהו סניף, הוביל איזשהו, כן, לא יודע איך זה נקרא בביתר, כי אין כבר ביתר, פחות או יותר. כן. זה רק משפחה. רגע. מה זה נפוטיזם? לא, זה לא נפוטיזם. אתה יודע למה? מכיוון שמי שמביא את הדן מרידורים והאהוד אולמרטים, זה הדודים, זה לא ההורים. זה הדודים. גם דודים נחשב נפוטיזם. זה הדודים הלא ביולוגיים. דודים ככה. יש שם חבורה של לוחמי אצ"ל, לח"י, שהם רוצים לשכפל את עצמם. הם רוצים שיהיו נאמני ארץ ישראל ונאמני ז'בוטינסקי, שיחליפו אותם, כי הם לא סומכים על אף אחד, אוקיי? אבל זה לא הילדים שלהם. כל אחד מהשמות שאמרנו, את ריבלין לא מביאה אמא שלו, את דן מרידור לא מביא אבא שלו או אמא שלו, את אהוד אולמרט לא מביא אבא שלו, את ביבי לא מביא את אבא שלו, את בני בגין לא מביא אבא שלו. את הנגבי לא מביא גאולה כהן, אמא שלו. שם קצת שונה, כי
היא לא מביאה אותו, אבל היא חיה, והיא בפוליטיקה, אז הם ביחד. הם ביחד גם בתחייה וכן הלאה. אבל יש משהו שזה דור שרוצה לשכפל את עצמו, כי הוא צריך הגנה מפני הזרים שעומדים להשתלט. בשנות ה-80, בעצם מחנה לוי, מחנה שרון, עומדים להשתלט על הליכוד. מה זה המחנות האלה? כי באמת... אתה רוצה להעייף את הצופים שלנו? לא, כי אני גדלתי על בדיחות דוד לוי, שהוא לא יודע אנגלית, וזה בסדר, אז הוא לא יודע אנגלית, ויש לו צרפתית משובחת, סתם ירדו עליו. ומחנה שרון, איך הוא מאיים? בעצם שרון, מה, הוא באמת לא סומכים על מי שלא במשפחה הזה, אתה יודע, הספר הזה, כל החצי השני שלו מדבר על משפחה, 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 ומישהו נאמן לאידיאולוגיה, אבל לא נאמן למשפחה, בסוף יעשה את ההתנתקות. אבל המשפחה לא סתם, הם לא סמכו על שרון. נכון, נו, אמרתי את זה. נכון, אבל יש משהו משפחתי בזה, אבל יש משהו בצעירים דווקא, שהם לא באים בשביל שלטון, זה אני רוצה להסביר את זה, כי אני הייתי שם. אנחנו באים להגן על ההורים שנרדפו על ידי הבריטים ועל ידי מפאי, ועכשיו רוצים להדיח אותם בתוך הבית. ואפרופו גיל, שאני רץ לכנסת, אני רץ אחרי שהבשלתי 10 שנים במלחמה למען הוותיקים, בשביל הוותיקים. ואז פתאום אני מוצא את עצמי שזה טבעי שאני ארוץ לכנסת. בסדר? שם כבר מגיע השלב, עזוב רגע אותם, שהם כבר מתחילים להיות, הם כבר מסתכלים על הקריירה של עצמם. הם פתאום מתחילים להיות אלופי משנה, תתי אלופים, והם כבר רצים בשביל עצמם. ואז מגיע הרגע שפתאום נגדע שלטון שמיר, 1992, נגדע שלטון שמיר על ידי רבין, ושמיר פורש, ארנס פורש, אני הייתי של ארנס אז. ואז פתאום זה עובר דור. עכשיו זה עובר דור, שאז מתמודדים בני בגין וביבי נתניהו, אחד מול השני, אבל מולם יש את לוי, ולידם יש את שרון, שהוא אחרי מלחמת לבנון, אז הוא לא רץ, כי הוא מבין שאין לו סיכוי. סבור ושתילה, כן. כן, אז הוא מבין שאין לו סיכוי. אבל יש התמודדות בין שני נסיכים, בין שניים אהובים מאוד על ידי הבגינים, והם נקראים. אני נמצא שם, בסדר? אני נמצא שם. אתה עדיין בקשר עם נתניהו. כן, אבל אני נמצא שם ביניהם, ואני רואה איך הוותיקים, אנחנו קראנו להם ותיקים, איך הבגינים נקראים ביניהם, כי יש להם את בני בגין בשר מבשרם, בסדר? הם גדלים על בני בגין, הם רואים אותו... באמת גם איש חמד. לא פגשתי אותו אף פעם, אבל בתחושה שלי, אם אתה לא נכנסת למחלוקות אידיאולוגיות, חמד. איש מאוד מאוד ערכי ומיוחד. לא, גם עם סבלנות, כאילו נראה שאם אתה לא מדבר איתו על המחלוקות, אני יודע איזה מארז תדמור, אבל אם אתה פשוט סתם שואל אותו שאלות... יש נעים שיחה, אבל יש עליו צל ענק של מנחם בגין. המחקר שלי באוניברסיטה, הדוקטורט, זה על דורות בפוליטיקה. בנים של מנהיגים גדולים, יש להם בעיה בפוליטיקה. לא ניכנס. אני רק אגיד שבני בגין לא הסכים להתראיין לספרים שלי. וואו, עד כדי כך? כן. אפילו... יש שם משהו. רעיון לספר זה בדרך כלל חברי. יש שם משהו. תסתכל על מנהיגים בעולם, על צ'רצ'יל, על תאצ'ר, על אחרים. בנים של בן גוריון לא מגיעים. עמוס, כן. משהו שם לא קורה. אבל נחזור באמת לעיקר. שהבגין נקראים ביניהם. יש אחד שהוא ממש כמעט בן ביולוגי. בני בגין הוא בן ביולוגי של הבגינים. בסדר? ברור. כאילו ביולוגי, כי אתה תגיד נפוטיזם, לא. וביבי מגיע מהאום, והוא משהו אחר לגמרי, כי הוא לא נמצא איתנו בקרבות של שנות ה-80. בסדר? הוא לא נמצא בקרבות האלה, הוא נמצא בניו יורק, הוא עושה קרבות באום. אוקיי? אז הוא לא עובר את הדברים האלה, וגם אבא שלו, הוא לא לוחם מחתרת כמו אחרים, כי אבא שלו הוא רוויזיוניסט, אבל הוא לא לוחם מחתרת, הוא שונה. אבל הם מתאהבים בו. יש משהו מרתק. שיש את בני בגין שהוא כאילו מנחם בגין, וביבי בעיניהם הוא ז'בוטינסקי. כי ביבי בא עם מטען אידיאולוגי מאוד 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 עמוק, אינטלקטואל, איש העולם הגדול, במות, תקשורת, זה ז'בוטינסקי, זה לא בגין, ובני בגין, והם נקראים ביניהם, ובסוף הולכים עם ביבי, הרבה בזכות זה, שהם חושבים שביבי יכול לנצח את הרעים. אני רוצה לשאול אותך על התנועה, נקרא לזה בשנים האחרונות של נתניהו, אבל את זה אנחנו נעשה בחלק למנויים בלבד. יש לנו בעצם תוכנית מנויים שבעצם מחזיקה אותנו באוויר. זה המודל הכלכלי של המשמעות. שישלמו בשביל שנות זהו, אז לא, אי אפשר. אם יש פה טרייד אוף מאוד מאוד עצוב בין השפעה לבין אפשרות
מימון ומוניטיזציה, והדבר הזה הוא בעייתי. אני מבין, אני פרסומאי. אז אני יודע, אז אני בא ואומר, לא, אני לא שוכח שיש פה מצלמה, אתה אולי קצת שכח. אני לא שוכח, לשנייה כאן. לא מצלמה ולא לא, אני בא ואומר למאזינים, תראו, בסופו של דבר בטרייד-אוף הזה בין השפעה, או בין, נקרא לזה, להגיע לדעת הקהל, בין אפשרות למוניטיזציה, אני בוחר באופן קיצוני בהשפעה, אבל גם אנחנו צריכים מיקרופונים, מצלמות, אורחים, ואת כל מה שקשור בהפקה. אז תצטרפו לנו לעל המשמעות פלוס, הקישור נמצא בתחילת הפרק. אני יודע לך בשלב זה, אנחנו נמשיך לשאלה על בעצם שלטון נתניהו. גיל סמסונוב, מחבר הספר הבגינים, זרעי הקרע מאלטרנה ועד היום. תודה. תודה לך. ועכשיו לשלטון נתניהו. נתניהו הוא נסיך אחר. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס. מחכה לכם.